בחודש יוני 2014 הפציעה לאוויר העולם תופעה חדשה שבטח כולכם שמעתם עליה. התופעה הזאת נקראת דאעש. בטח אף אחד לא פספס את המונח הזה, את התופעה הזאת, את הקבוצה הזאת. גם אף אחד לא פספס את הסרטים שלהם שהם מפיצים, סרטי הזוועה שבהם הם עורפים ראשים ורוצחים אנשים. זו קבוצה שבאמת כמעט אין יום בתקשורת העולמית מאז שהם צצו בעולם, שהם לא מקבלים תהודה בתקשורת העולמית, והם מתקוד עצמם כמקור של הרוע בעולם. וכשהמערב הרים גבה, אפילו המוסלמים הריבו גבה ואמרו, מי הרשה לכם לעשות דברים כאלה? למה אתם עורפים ראשים של אנשים? הם ענו תשובה אחת ואמרו, אנחנו לא רק רשאים לערוף ראשים, אנחנו בתור מוסלמים מחויבים, מצווים על פי דת האסלאם, על פי הקוראן לערוף ראשים. זו הייתה התשובה שלהם, זו מצווה, אנחנו מקיימים מצווה. אנחנו לא רק רשאים לעשות את זה, אלא חייבים לעשות את זה. התשובה הזאת והקבוצה הזאת, ואגב, היו קבוצות דומות לה, למשל, בוא נגיד אל-קאדה לפניה, הם הבסיס לטיעון שהוא הולך ותופס תאוצה היום במערב, שהאסלאם הוא דת של מלחמה. זה טיעון שהוא הולך וגובר, והופך להיות יותר מקובל במערב, שהאסלאם הוא דת של מלחמה. ואני רוצה לרגע ושואל, האם באמת הטיעון של דאעש הוא הטיעון הנכון? האם באמת האסלאם הוא דת של מלחמה? האם באמת המסקנה שהמערב מסיק מההתנהגויות של דאעש היא המסקנה הנכונה? בדקות האלה שנותרו לי, בדקות מאוד קצרות, אני אבקש לדון אתכם בשאלה הזאת. אבל לפני שאני אדון בשאלה, אני אומר, למה אני צריך לדון בשאלה? אני משפטן, אני דוקטור למשפטים. אני לא איש דת, אני אפילו לא דתי. אז איך הגעתי לדון בשאלה הזאת? והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה, שהשאלה הזאת שהצגתי, האם האסלאם הוא דת של מלחמה, זו שאלה משפטית. משפט מוגדר כמערכת, משפט במובן הרחב, כמערכת של היתרים ואיסורים. אם אתה שואל שאלה, האם הפעילות הרלוונטית, פעילות מסוימת, מותרת או אסורה, זאת שאלה משפטית. האם מותר להמר או אסור, זאת שאלה משפטית. כל פעולה שאתה רוצה לשאול, כשאתה שואל האם הפעילות הזאת מותרת, זאת שאלה משפטית. ולכן השאלה, מה מותר לאדם ללחם, מה מותר למוסלמים ללחם, מתי ובאילו תנאים, גם כן היא שאלה משפטית, ואנחנו כמשפטנים, גם כן מוסמכים לדון בה. על פי איזה משפט אני אדון בשאלה הזאת? כמובן על פי המשפט הרלוונטי, על פי המשפט המוסלמי. ואיך דנים בשאלה הזאת על פי המשפט המוסלמי? לכל שיטת משפט יש מקורות המשפט. לכל שיטת משפט יש מקורות שאני פונה אליהם כדי לגזור את התשובה המשפטית. בשיטת המשפט הישראלית, למשל, בוא נגיד, המקור המשפטי, המקורות העיקריים, זה החוק והפסיקה. בשיטת המשפט ביהדות, במשפט העברי, המקורות העיקריים זה התנך, זה התלמוד, זה המשנה, משם אני פונה ומוצא את התשובה. במשפט המוסלמי שני המקורות העיקריים, ויש עוד מקורות, אבל באמת, אלמלא הזמן הקצר שיש לנו, הייתי מרחיב בנושא הזה, שני המקורות הטקסטואליים העיקריים שבהם דנים בשאלה הזאת, זה הקוראן, והסונה. הסונה, הקוראן והסונה. הסונה זה המסורת של הנביא, זה דברים שהנביא אמר אותם, אם מישהו שמע את המונח חדית', זה אמירות שהנביא אמר אותם, זה מעשים שהמעשה, הנביא מוחמד עשה אותם, או מעשה שהוא ראה אותם, אבל שתק לגביהם. הסונה קצת פחות רלוונטית לנו כאן, כי כל הדיון סביב הלחימה, מה מותר ומה אסור בלחימה, כל כולו מוסדר בעיקר על ידי הקוראן. ולמה אני גם מתמקד, המקור, זה המקור השני והמקור העיקרי. ולמה אני גם מתמקד בו? כי דאעש בעצמם מפנים לאיפה? מפנים לקוראן. ואם מפנים לקוראן, אני הולך לבדוק את השאלה מתוך הקוראן עצמו. הקוראן זה ספר הקודש אצל המוסלמים. כמו שתנך זה ספר הקודש אצל היהודים, הספר הקדוש אצל היהודים, כך הקוראן זה הספר הקדוש אצל המוסלמים. מפה בעצם אנחנו, אם אנחנו רוצים, שואלים שאלה לגבי המשפט המוסלמי, לגבי האסלאם, מה מותר לי ומה אסור לי, זה הטקסט. אני בא לקוראן, ואני מבקש למצוא את התשובה, לגזור את התשובה מתוך הטקסט הזה. הקוראן הוא ספר שמכיל גם היסטוריה, גם מדע, כמעט הוא חובק הכל, אבל בין היתר יש בו גם, הוא מכיל חלק משפטי, הוא גם ספר משפט. הקוראן מחולק ל-114 פרקים. כל פרק כזה מכונה סורה, וכל פרק כזה מחולק לפסוקים. מספר הפסוקים הכולל בקוראן, כ-6,230 פסוקים. זה הפסוקים. חלק מהפסוקים הם בפסוקים שמספרים היסטוריה. חלק מהפסוקים מספרים מדע, וחלק מהפסוקים הם בפסוקי משפט,
שקובעים לי מה מותר ומה אסור. אגב, המשפט המוסלמי הוא מאוד מפותח. יש פה דיני קניין, יש פה דיני נזיקין, כמו כל משפט מודרני, אבל יש פה גם דיני לחימה. ואם אני שואל שאלה, האם דאש נכון צדק בטענתו, האם מותר ללחם בכל אדם רק בשל העובדה שהוא לא מוסלמי ומותר להרוג אותו, אז אני אלך ואני ארצה למצוא את הפסוקים הרלוונטיים איפה? מתוך הקוראן עצמו. וכאן בעצם אני מתמקד ואני שוב, אני רוצה לנקות את כל הרעשים, אני רוצה לנקות את כל ההיסטוריה, אני רוצה להתעלם ממה שאנשים עושים. אני כמשפטן בא לטקסט ורוצה למצוא תשובה מתוך הטקסט עצמו, זה הטקסט שמחייב אותי. ובכן, שאלה הזאת האם דאעש צודק או לא צודק בגישה שלו, לאורך ההיסטוריה של האסלאם ועד היום הזה, יש שתי אסכולות. אסכולה ראשונה נקרא לה אסכולת השלום. אסכולת השלום אומרת דבר אחד, האסלאם הוא דת של שלום, אסור להילחם בבני אדם, אסור לצאת למלחמה נגד בני אדם, אסור לפגוע בבני אדם, למעט במקרה אחד חריג, והוא של הגנה עצמית. אגב, הגישה הזאת היא דומה מאוד לגישה של המשפט הבינלאומי היום. למדינות אסור לצאת למלחמה, אלא אם כן למקרה של הגנה עצמית. האסכולה השנייה, הגישה השנייה, היא גישת הלחימה. היא בעצם הגישה של דאעש. מה אומרת גישת הלחימה? שמוטלת מצווה על כל מוסלמי באשר הוא, ללכת ולרחם בכל אדם שאיננו מוסלמי. בלי שום סיבה, רק בשל העובדה שהוא איננו מוסלמי, עד אשר יתאסלם. זאת גישת הלחימה, הגישה של דאעש. אז יש לנו שתי גישות כאן. גישת השלום והגישת הלחימה. והשאלה היא, איזה גישה באמת עולה נכונה מתוך הקוראן, ואיך יכול להיות מצב כזה, שעל אותו טקסט, באותו ספר, שני אנשים פונים לאותו טקסט, לאותו ספר, וגוזרים שתי תשובות שונות. איך יכול להיות? הרי זה אותם פסוקים. התשובה היא פשוטה. שבכל שיטת משפט, וזה לא ייחודי למשפט המוסלמי, בכל שיטת משפט, לכל שאלה משפטית, בדרך כלל אין תשובה אחת נכונה. דווקא לרוב יש יותר מאשר תשובה אחת. עובדה, אנחנו ניגשים לבית המשפט העליון, קוראים מפסק דין, שלושה שופטים יושבים, וכל שופט נותן דעה אחרת. כנ"ל, אם אני כמשפטן ארצה לנתח כרגע את הטקסט בקוראן, ויש המון, המון סוגיות, ואני ארצה לשאול לגבי סוגיה מסוימת, מתברר שאין תשובה אחת נכונה. מאיפה מקור ההבדל? מקור ההבדל זה יכול להיות שכאשר באים לפרש פסוק, שיש כל מיני פרשנויות לפסוק, כל אחד מפרש בצורה שונה. גם במשפט העברי ידועה האמרה 70 פנים לתורה. 70 פנים לתורה, גם יש 70 פנים לקוראן. כל אחד מפרש את זה בצורה שהוא יכול לפרש את זה. שנית, יכול להיות מצב שיש כמה פסוקים שחלים על אותה סוגיה, וכל פסוק מוביל למסקנה אחרת. אז בואו נלך לשתי הגישות ובואו נראה איזה פסוקים כל אחד מסתמך. גישת השלום, אנחנו חילקנו לכם כאן את הפסוקים שמתייחסים למלחמה והפסוקים שמתייחסים לשלום, ונראה איזה מסקנות אפשר להסיק. גישת השלום נסמכת על פסוקים מתוך הקוראן. בתוך הקוראן אמרנו יש 6,000 פסוקים. מתוך 6,000 פסוקים רק כמה מאות הם פסוקים משפטיים. מתוך הכמה מאות יש בערך 150 פסוקים שדנים במלחמה. 140 פסוקים מתוך הפסוקים האלה דנים רק בשלום וקוראים רק לשלום. אני אקרא לכם רק בקצרה, וזה בעצם מייצג את כל הפסוקים. ואם יתו לשלום, ניתלו גם אתה. כלומר, אם יבוא אליך בשלום, זה מה שאומר לנו הקוראן. אם מישהו בא אליך בשלום, תבוא אליו גם בשלום. עוד אחת, אל תתווכחו עם בעלי הספר אלא בדרכי נועם. בעלי הספר זה הנוצרים והיהודים שמאמינים באל אחד. אל תתווכח איתם, זה מה שהקוראן אומר למוסלמים, אל תתווכח איתם אלא גם רק בדרכי שלום. עוד פסוק, אין קונים דת בכפייה, אין כפייה בדת. זה גם פסוק של שלום, אסור לך לאסלם מישהו, לגרום למישהו להתאסלם דרך כפייה. אם הוא ירצה להתאסלם מרצון, בבקשה. זו גישת השלום. הגישה הזאת מכל הפסוקים האלה עולה בפירוש, שדת האסלאם היא דת שרק קוראת לשלום. אז מה גישת הלחימה? על מה היא נסמכת? על מה דאעש נסמך? דאעש נסמך על כמה פסוקים בקוראן, והפסוק העיקרי נקרא פסוק החרב. זה הפסוק שבעצם אומר שדאעש כל פעם ששואלים אותו אומרים, הנה תראה את פסוק החרב, ומה אומר פסוק החרב? בתום החודשים הקדושים, זה 4 חודשים בשנה, הרגו את המושריקון, את הכופרים, איפה שתמצאו אותם. תהרגו את הכופרים איפה שתמצאו אותם. זה בעצם פסוק החרב. זה הפסוק שעליו מסתמכים הדאעש.
אז מה התגובה של גישת השלום לטענה הזאת? הנה יש פסוק שאומר, תהרוג את הכופרים, את הלא מסלום, איפה שתמצא אותם. אז מה התשובה לכך? התשובה לכך שתי תשובות. תשובה אחת, שאם אתה קורא את הפסוק הזה בתוך כל הפרק, ואתה קורא את כל הפרק, הרי ידעי שהם לקחו את הפסוק הזה וקראו אותו, פרשו אותו. אבל מה שצריך לעשות זה לקחת את כל הפרק, ומי שקורא את כל הפרק, בבירור רואה שמתייחסים לסוג אחד של כופרים. סוג מאוד מצומצם. אלו אנשים שהיה להם ברית עם המוסלמים, ואלו אנשים שתקפו את המוסלמים, ואז אלוהים מה אומר להם? את אלה שתקפו אתכם, מה תעשו? תתקפו אותם בחזרה. אין בו היתר כללי להרוג, יש בו היתר כללי בעצם מה? להגן על עצמך. יותר מזה, הדאעש הם אמרו שפסוק המלחמה הזה ביטל את כל פסיקי השלום. למה? כי פסוק המלחמה הורד בשלב יותר מאוחר. אין כזה דבר לבטל חוק מוקדם, דברי אלוהים לא מתבטלים. ואם זה עניין ספציפי, ואם הפסוק אומר תהרוג רק מי שבא להרוג אותך, זה לא יכול לבטל את כל הפסוקים העיקריים שדנים בה בשלום. אז מה המסקנה? אני כמשפטן, לא כאיש דת, אם באים אליי הניתוח המשפטי של שתי הגישות, ברור לי לחלוטין, בלי שום ספק, שגישת השלום היא המנצחת. מבחינת תיאום משפטי, גישת השלום היא המנצחת. וגישת הלחימה כמעט גובלת באבסורד. גם הלכה למעשה היום. בעולם יש 1.6 מיליארד מוסלמים. 1.6 מיליארד. כמה מתוכם תומכים, לכאורה לוחמים, הסתרפו לקוחות של הג'יהדיסטים, מה שמכונה הדאעשים? לא מעבר ל-20 אלף. גם הדוחות של האיחוד האירופי, גם הדוחות של המודיעין האמריקאי, כולם אומרים לא מעל 20 אלף. זה אחד לתוך 100 אלף. אחד מתוך 100 אלף מוסלמים רק כביכול תומך בחשיבה הלוחמתית הזאת. אי אפשר על סמך האחד מתוך 100 אלף לבוא ולהגיד שהאסלאם הוא דת של לחימה. להפך, תלך לרוב. כל המדינות המוסלמות, ערב הסעודית. ערב הסעודית זו מדינה הכי אדוקה מבחינה אסלאמית, מיישמת כל פסוק וכל תג בתוך הקוראן. ערב הסעודית היא נמצאת בשלום עם המערב, יש לה שגריריות, להפך אפילו הפגינה והציעה יוזמת שלום עם ישראל. אז איך אפשר להגיד שבעצם שהאסלאם נוקט בלחימה כאשר כל המדינות נוקטות בגישת השלום? אם המוסלמים היו באמת ואם האסלאם הייתה דת של מלחמה, אז כל אחד מתוך 1.6 מיליארד מוסלמי היה יוצא ומתחיל מה לעשות? להתחיל להילחם. וזה לא המצב. המצב הוא מצב של שלום ולא מצב של לחימה. אפילו המוסדות הדתיים, אל-אזהר, כל המופתים, כל חכמי ההלכה, כולם מגנים את החשיבה הדאעשית הזאת ואומרים, תשמעו אותנו, אנחנו דת של אסלאם, אנחנו דת של שלום, ואנחנו לא דת של מלחמה. מה המסר שאני מבקש להעביר? זה לא מסר שלי, זה גם מסר אולי של כל המוסלמים, שאנחנו באמת דת של שלום ולא דת של לחימה. והמסר הזה חשוב, כי באמת בשנים האחרונות, הולך וגובר הטיעון אצל המערב, בעיקר אצל המערב, שאומר, האסלאם זו דת של מלחמה. מה זאת אומרת דת של מלחמה? זו דת שמכריזה מלחמה על המערב. אז מה המסקנה בעצם של המערב? שצריך להשיב מלחמה בחזרה. ובעצם מה עושה המערב? המערב עושה יד אחת עם דאעש. דאעש אומר, האסלאם הוא דת של מלחמה, והמערב מה אומר? כן, אנחנו מסכימים עם דאעש, וזה דת של מלחמה. והמערב בזה שהוא נוקט בגישה הפשטנית הזאת, ולא מנסה לחקור באמת מה קורה כאן, ואם הדאעשים האלה באמת רק קומץ של אנשים טרוריסטים שמנצלים את הקוראן למטרות שלהם, כל עוד המערב לא מבין את זה, אז הוא יגרר והוא ישחק לידיים של דאעש, ותהיה מלחמה כוללת, ויפה שעה אחת קודם להפסיק את הנושא הזה. תודה.